משחקי השף מתחילים עכשיו. טוב, בואו נראה מי עומד מאחורי הדלת. שלום. בואו תספר לנו מי אתה, מה אתה. אני יודע מי אתה. כן, גם אני יודע מי הוא, אני מסתכל... אני לא יודע. בשנייה שהוא נכנס אמרתי, זה הוא או לא, זה הוא או לא. מכיר אותו. איך אתה מתקשר למשחקי השף? אסף? לא ידעתי מי עומד מאחורי המנה הזאת, אבל המילוי של הבשר היה מאכזב. זה הלב שלי! זה מטורף. זה מדהים. אנחנו נעבור לשלב החשיפה. אני, במקרה שלך, כן בחרתי להקניח את סכין השף. אני לא בחרתי. מה שבעיקר היה חסר לי פה זה הניצוץ. החלטתי לא להעביר אותך. אני גם לא בחרתי. אני בחרתי אותך. אני כן, גם. אני בחרתי אותך. בגלל זה אני מעביר אותך לשלב הבא. אני בחרתי. זה מעצבן אותך. אני רוצה סקס. אסף כבר אמר את הכל, אתה הבנת את זה ממנו. אישית אני אומר לך, תעזוב את האוכל.